בתל אביב. אז אני שואלת, אז מתי את עלית לארץ ישראל? בגיל 5, זה במקרה ההורים שלי אז ברוך השם, עליתם לפני המלחמה. אבל הוריי בעצם היו בארץ, זה סיפור של ההורים שלי, כל סיפור. לא, זה כאילו שליחות, אבל... נסעתם לגרמניה לשליחות. כן, כן. הבעיה אז היה, רוצה גם באוניברסיטת ברלין, שהייתה קשורה לסמינר לרבנים. אז שם בתקופה הזאת אני נולדתי, ואחר כך הם נמשכו, בקיצור אחר כך, ברגע שהיטלר עלה לשלטון, הביתה, נסענו חזרה לפתח תקווה וזהו. אז איפה למדת? בנצח, נו. אבא היה המייסד של נצח. אז ככה, גמרתי את נצח, נסעתי לתל אביב, מה שאני היום צייטלין, ואז היה מוריה. בספר מוריה היה תיכון. אז סיימתי את התיכון, ואחר כך בשביל ללמוד הלאה, ואז התחלתי על מעלים, אבל רגע לפני זה, התחיל הגיוס הכללי. מפני שזה היה סוף המלחמה, ואנחנו היינו איזה קומץ קטן שהיה צריך להסתדר, ידענו שפליטי השואה יגיעו. פתאום השערים נפתחו, אז שלחו אותי להיות מורה. בלי ללמוד. אני הייתי, מה זה? שום דבר, תיכון, גמרתי תיכון. שלחו אותי לרעננה. וכפר בתיה, היום את נמצא כפר בתיה, זה התחיל אז. ובאו שם עלייה, גם דווקא עלייה של תימנים כבר הגיעו. נו, יש... תלמידי שהיה יותר גבוה ממני. אני לא היה להם, הם גם לא ידעו בני כמה הם. זה לא משנה איך שהם נכנסו. טוב, התאהבתי בזה, זאת אומרת, לא אכפת לי. נכנסתי ואמרתי, בסדר, אני אתחיל ללמד. מה יש לי ספרים, אני אקח ספר ואני אלף. מה לימדת? הכל. מה שהיה צריך שם, אני יודעת מה. אני לא זוכרת. למדתי, גם בבר אילן, ואז התחלתי לעבוד בבית יעקב, ואפילו אצל שירצקי, אבל לא התאמתי כל כך לשם, ואז עברתי אחר כך, שלוסיק קרא לי אז, אני זוכרת. כן, את היית מההתחלה כשלוסיק נוסע? לא מההתחלה, אבל הוא התחיל הרי בתל אביב. היא אומרת שאימא שלה הייתה גם תלמידה שלך. נכון, אבל אני לא זוכרת באיזה שלב זה היה. ממש בהתחלה. בבית יעקב זה היה. יכול להיות שלא. לא, זה כבר היה בלוסיק. זה היה בלוסיק בהתחלה. כן, כן, בהתחלה. וואו. טוב, כל השנים. היה כל השנים, 38 שנה. לימדת שם. כן. ואהבתי כל רגע. אנחנו מאוד אהבנו. לכן את מבינה, לכן זה היה מוצלח. כי אני אהבתי נורא. כן, מרגישים את האהבה של המורה, אתם מבינים. ואף פעם לא הפרעתם לי. כן, אנחנו ישבנו ככה. אני לא הפרעתם, אני לא הבנתי, עכשיו שמדברים. אף שנה, אף כיתה לא הפריעה לך? לא, אף כיתה לא הפריעה לי. כן. לא יודעת. היו שיעורים שהפרענו מאוד. אבל, ולא הקשבנו, בשיעורי האנגלית מאוד מאוד אהבה. משם גם יש לי סיפורים מפקח כבר, שזה הייתי כבר בתיכון, כבר כיתה י"א, מה אתה? כן, אני יודעת. זה היה שיעור באולמן סאנס. נכנס, היה מפקח בבית הספר, שלא מפקח של אנגלית, מפקח כללי מזה, ומשום מה, צריך לעבור, רצה לראות, דפקים בדלת, ידעתי שזה לא מפקח שלי בכלל. והוא יושב, אני שכחתי שהוא ישב. היו לי אז 42 בנות בכיתה. היינו 42 בנות. בצריף עוד זה היה. לא, אז אנחנו קוראים בבניין. זה היה כשולחן האנויות, כמו אולם ארוך. והוא יושב, בסוף השיעור, בסוף כבר בצץ, ואנחנו יוצאים, ולוסיק חיפש אותו, לא ידע, הוא המנהל, והבא מפקח. אז אתה עוד מדבר, היית פה, אז הוא אמר, היה לי כל כך מעניין. אז אני זוכרת, היה לי כל כך מעניין, לא רציתי לצאת. בוודאי, בוודאי. אין לי שום ספק.
אז זהו, הייתי רוצה שתתני לנו, את יודעת, כמה טיפים לחיים טובים, ארוכים. נכון, מיכל? לגמרי. לא, כמה שנים את פה? עוד מעט 6. 6 שנים. אוקיי, אבל גם לפני זה, אני אומרת, צריכה לתת לנו טיפים, איך... די, אבל הכל, לגמרי. אני עברתי אליי עם בעלי. מה את יכולה לתת לנו? אנחנו עכשיו בנות 56. אז אני כבר יכולה להגיד לך. כן, מה את ממליצה? אני אגיד לך. בשנה האחרונה שלימדתי, אני כבר התכוננתי לפנסיה. כן. זאת אומרת, אני כבר קודם לכך, לפני זה עוד לקחתי כל מיני קורסים במדרשה בבר אילן. הכרתי את המדרשה, לא כל כך הכרתי את האוניברסיטה. ואז במשך השנה הזאת התעניינתי, ולמעשה כבר התקבלתי למחלקה למתורגמנות. אנגלית ספרות וגם מתורגמנות. אז למעשה כשאני יצאתי לגמלאות, כבר הייתה לי תוכנית עבודה. תוכנית, ללמוד... במקום ללמד, רק ללמוד. ללמוד באוניברסיטה, ספרות אנגלית או תרגום? לא, בעיקר ספרות. כן. ספרות ותרגום, מתורגמנות. אז אם אנחנו מדברים על ספרות, אז אני כמובן, הדבר העיקרי שאני יכולה לשאול... ארצות הברית, אני זוכרת. כן, היא לימדה אותנו צרפתית, הייתה מאוד חמודה. כן, היא הייתה מאוד חמודה. לא הבנתי מה. היא הייתה רווקה. כן, הייתה מאוד מיוחדת. אז זהו, ומבחינת תזונה, מה את יכולה להמליץ טיפים לאכול מה שמתחשק לך, ולא יותר מדי. זהו, את מצליחה להישאר חתיכה, אז זהו. כי אני לא חשבתי לך פעם, לא אכלתי פעם הרבה. אז לא היה קשה לי. אבל הזמנים שאת יודעת ב-change of life, אז בזמנים השנים האלה של 50, 45, 50, אז הרגשתי שאני קצת מעלה, אז הורדתי פשוט, לא בשתי חתיכות וכפרוסה אחת, או משהו כזה. אנחנו לא... מטרה. התאווה שלי להיראות טוב, אוי ואבוי שחס וחלילה, אני לא מרחיבה בגד, אין דבר כזה. לעצר אני יצרתי כבר, אבל לא הרחבתי. אבל אני יודעת שזה לא כל זה קשה. את עושה גם קצת ספורט? עשית? או, יש לנו כל יום התעמלות, מה זה? ולפני זה? לפני שהגעת לפה? תמיד התעמלתי. גם כשהייתי מורה, היה לי תמיד. את זוכרת את ביתי, את תרזה?